כי הרי יש ויכוח והזמן אין לנו. האומן צריך להופיע. אוקיי. טוב, אז איך קוראים לך? רפאל, מה אתה הולך לשיר לנו? אמא יקרה, בוא נשמע את השיר. 3, 4, אני אקח אותו ועומד להיגמר. אבל אני לא יכולה לבדוק את הכל. אני כבר הולכת, יאללה. קטן, הוא צריך כל כך הרבה עידוד מכם, הוא שר לכם. כי בלעדיי זה קשה כל כך יאירה, אני רגיש שאתה מתקן בשבילי, אבל תמיד אני נזכר לך שאמרתי, אתה כל עולמי, הייתי עולמי. איפה המחיאות כפיים?